אמרו רבותינו במסכת שבת, גדולה הכנסת אורחים יותר מהקבלת בני שכינה. מדי שנה הולך וגדל מספר האנשים הנוסעים לקברי צדיקים במזרח אירופה. אם בשנים הראשונות לאחר נפילת מסך הברזל נסעו כמה מאות, הרי שכיום נוסעים מדי שנה עשרות אלפי יהודים מכל רחבי העולם לשפוך צקון לחש לפני בורא עולם בקברי צדיקים וגדולי עמנו הטמונים ברחבי אוקראינה. גולת הכותרת בפעילות ברוכה זאת מתבצעת בראש השנה. אז מפעילה האגודה באומן מערך ענק של שתייה חמה וקרה בכיבוד כאן. בשנים האחרונות מחלקת האגודה מלבד שתייה בכיבוד קל גם עשרות אלפי סנדוויצ'ים בימים שלפני ואחרי ראש השנה, המשיבים את נפשם העייפה של הבאים לציון לאחר תלאות הדרך הארוכה ממנה הם באו ועד למציאת קורת גג לראשם. הרב ישראל מאיר גבאי, היחידי מכל רבבות האנשים שזוכה במשך כל השנה, יום יום יש מקווה מוכן, מי שבא לאומן כל ימות השנה וגם היום בראש השנה. כמו כן חדר קפה ותה עובד 24 שעות כל השנה. גם הכנסת אורחים, גם בימים אלו אנחנו ממש עכשיו בערב ראש השונה תופשין סמכס. בחמישה ימים האלו הוא חילק 100,000 לחמניות לכל הקהל הקדוש. אנחנו עושים לו בשם כל הקהל, הקדוש ברוך הוא ישפיע עליו שפע, ושיהיה לו רפואה וישועה, נחת וקדושה מכל יוצאי חלציו, ושיזכה להרחיב את כל הקברים בכל העולם ומשפץ באוקראינה ובפוילין, ושיזכה לכל רינה וישועה בעולי צדיקים. רק שמח. ברוך השם כבר שנתיים שמחלקים סנדוויצ'ים בכמויות אדירות, כל יום כמה אלפי סנדוויצ'ים. מדובר פה על מפעל שעובד מסביב לשעון ללא הפסקה וללא לאות. כל הזמן יוצאים פה המון כמויות של סנדוויצ'ים החוצה ולא תמיד מדביקים את הביקוש. השם יעזור לרב גבאי להמשיך לעשות הלאה, גם פה, גם במשבוש, בכל המקום.